אשתי ילדה בחודש חשוון, בכף דלת חשוון, אשתי ילדה בכף דלת חשוון, 6 ילדים, אין מקום לכולם, יש לנו רכב פרייבט של 5 מקומות, אח שני, נתן צבי, נרתם בשמחה ובאהבה גדולה לאחיינים שלו ואליי, והוא בא לעזור לי, לוקח רכב מאח אחר, נוסע בעצם במיוחד ממבחורון לבית אל, כדי לקחת את 3 הילדים הגדולים שלנו, יאיר, ידידי החיים ואין ישיב. 12:30, מונים על האוטו, כולם חגורים כמו שצריך, מי שצריך בוסטר עם בוסטר, כל החגורים, אני אומר להם שלום, נסיעה טובה, התרגשות גדולה מאוד לפני הנסיעה הזאת, והם באמת יוצאים מהבית ממש ממש בשמחה גדולה לכיוון סבא וסבתא. בסביבות השעה, אני יודע, אזור 2:15, אח שגר בבית אל, מתקשר אליי, יעקב, אם אתה רוצה, אני נוסע עכשיו, יוצא מהר לעזור לנתן צבי, לראות אם הוא צריך עזרה, לראות מה קרה. אני אומר לו, למה צריך עזרה? אני בדיוק הוא תפס אותי ממש רגע לפני שאני יוצא מבית אל, ובעצם דרכו בעצם נודע לי שמד"א התקשרו להורים שלנו, הייתה תמונת דרכים, והיה גם פינוי להדסה עין כרם. מעבר לזה, אני לא יודע שום דבר. בדרך אני כבר מגלה מכלי תקשורת שונים, שתאונה היא לא סתם תאונה, אלא תאונת דרכים קטננית. אני, לא כתוב שם שזה אנחנו, אבל אני עושה אחד ועוד אחד, ואני מבין שיש גם הרוגים. אני לא יודע שום פרטים, לא יודע מי מהם, ואני נוסע ואני מגיע לטראומה בהדסה עין כרם, ושם מקבלים את פנינו ומודיעים לי שבעצם יש לי שם רק 2, אחי והבן שלי הגדול יאיר, 2 אחרים נשארו בשטח לטיפול של זקה. כשאני בעצם מבין שכנראה יש לי שם 2 ילדים הרוגים, כשאני מבין שיש לי שם 2 הרוגים, זה מכה שאני לא מאכיל אותה לאף אחד. באותם רגעים אני ממש מרים עיניים למעלה, ואני אומר, ריבונו של עולם, וואו, אתה נותן לי פה חתיכת אתגר, תן לי את הכוח, תן לי את הכוח להמשיך מכאן, תן לי את הכוח לקבל את זה בצורה כמה שניתן, כאן, בנקודת זמן הזאת, אני נושם אוויר, לא קל לי, אני בוכה הרבה, כדרכם של אבות, ששומעים כזאת בשורה, כאב לב מאוד גדול, בוכים הרבה, אבל אני במקביל לזה, אני מבין ש... איך אומרים, מה שלמדתי כל השנים, שאני לא מנהל את העולם, אבל העולם מנוהל, העולם הוא לא הפקר, ואם הקדוש ברוך הוא החליט שהוא לוקח לי את 2 הילדים שלי, זאת עכשיו המשימה שלי, לקבל את זה ולהמשיך את המשפחה שלנו הלאה, ובאמת כבר בדרך אותך אנחנו מדברים, ואשתי אומרת לי, יעקב, אתה תלך בעזרת השם, נמשיך את המשפחה, יהיה לנו עוד בנים, עוד בנות בעזרת השם, אנחנו ממשיכים קדימה, וזה יש פה החלטה. מרגע שאנחנו שומעים את הבשורה, אנחנו בעצם מחליטים, בזכות האמונה שיש לנו, מחליטים שאנחנו ממשיכים קדימה ואימא, אנחנו לא נשברים, אנחנו, זה אתגר מאוד קשה, אנחנו מפנים קדימה. אנחנו ממשיכים עם כל הכאב והצער שיש בדבר הזה.